חלק ממנהיגי הערבים פשוט קמים, אור השתיקה שלהם כל כך רועמת ומזעזעת. לא מנסים להשתיק את הרוחות, לא מנסים לפעול להבנה והכלה של הצד האחר. מלבים את האווירה עוד יותר, ובמקום לבוא ולהגיד, חברים, כשכל זה יירגע, הרי אנחנו נשלם מחיר כל כך יקר. האינתיפאדה השנייה הרי גבתה מחיר כל כך גדול מערביי ישראל, והן מהפלסטינים. ראית את ראש עיריית נצרת? ראית את ראש עיריית נצרת? לא לומדים מהטעויות, ועדיין אני לא מבינה, גם אם, אתם יודעים מה? גם אם הסטטוס קוו לצורך העניין הופר, מה שבשטח הוא לא. וכרגע גורמים קיצוניים מלהיטים ומלבים את האפירה. אבל גם אם הסטטוס קוו באל-אקצה הופר, עדיין זה מרשה למישהו או נותן לגיטימציה למישהו לקום ולרצוח מישהו אחר בגלל מקום קדוש או בגלל דת או בגלל שחלילה בן אדם יהודי עלה להתפלל בבית האלוהים. אני כאילו לא מבינה את זה ולא מעכלת את זה. למה בגלל אלוהים, איזה אלוהים אנשים מדברים איתי עליו, שרוצה או מרשה שילדים יצאו וירצחו אנשים חפים מפשע? איזה בחורה ששמה על הראש שלה חיג'אב ומתפללת לאלוהים, קמה ומוציאה סכין מהתיק שלה ומנסה לדקור אנשים חפים מפשע? אני לא מבינה את זה ולא מצדיקה את זה בשום צורה שהיא. אני לא מוכנה לקבל איזו דעת שום... מצדיקה את זה. אני לא מוכנה לקבל אפילו תירוצים של תסכול. אני מנהיגות רופסת שמנהלת את ההנהגה הערבית בישראל. לא, זה יותר... הכי יפה ללכת וללכת בצעדות ולעלות לאל-אקצה ולצרוח ולצעוק שאתה בכלל לא מאמין באלוהים, אתה אין לך בכלל דת, אבל העיקר שאתה אומר זה של שלנו. על איזה שלנו אתה מדבר? על איזה מקום שלנו אתה מדבר? זה בית האלוהים, שלך של מה? יש לך בעלות על זה? יש לך שטר טאבו? על מה אתה מדבר איתי? על מה אתם מדברים איתי? אתם מלהיטים אלפי צעירים לצאת לרחוב, שאתם עורפים את העתיד שלהם בידיים שלכם.